בוקר טוב לכולם, אנחנו נתחיל עוד שנייה עם הרב השיעור בזכות משה חן, ואנחנו מאוד שמחים שהבוקר אנחנו יכולים לשמוע את הרב דוד. כן, אבל אני לא אמרתי. לכבוד הרב, אתה יכול להתחיל. טוב, אני יכול, אהרון, להתחיל? כן. אהרון? שומע אותי, אהרון? אפשר להתחיל. כן? מצוין. טוב, מועדים לשמחה ובוקר טוב. הנושא שלנו הבוקר הוא תקופת העומר ממשה רבנו, אם אפשר לומר, מן התורה עד לימינו וכל הגלגולים שעברה. אם כן, אנחנו פוגשים בתורה בפרשת אמור, וספרתם לכם עם אחורת השבת מיום הביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה. ולכן הברכה היא על ספירת העומר. כעת איזה רגע של עברית הייתי רוצה, הרי כדי להגיד שסופרים, יש כמה מילים בעברית. כבר התורה, כשהיא מבקשת ממשה רבנו לספור, אומרת, נשאו את ראש בני ישראל לפקודיהם. אכן היום משתמשים בעברית המודרנית של מפקד האוכלוסין. מפקד בני ישראל לפקודיהם, בעוד שיש גם ספירה, ויש גם למנות. יש לנו, אם כן, שלוש מילים שאמורים לתת לנו את היכולת לספור, למנות, לפקוד. יש לנו כלל בלשון הקודש שאין מילים נרדפות, אין דבר כזה. כל מילה מכוונת למשמעות מאוד מאוד מדויקת. לכן, מה בין לפקוד, לספור ולמנות? לפקוד, הרי יש כאן את המילים השייכות למילה או לשורש פקוף דלת, שהוא פיקדון, תפקיד, נפקדות. זאת אומרת שבכל המילים האלו יש איזה תפקיד שניתן לאדם כאשר באים לפקוד אותו. זאת אומרת, שואלים אותו, מה התפקיד שלך? ואם כן, התפקיד מגדיר את האדם עצמו. בעוד שלספור, למנות, אם אנחנו מנסים לבדוק מתי הופיעה המילה לספור, ספירה. כשהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו את הפירה, אברהם אבינו יש לו ספק, ואומר לו הקדוש ברוך הוא, ויוצא אותו החוצה, ויאמר הבטנה השמיימה וספור הכוכבים. אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעיך. אם כן, לספור את הכוכבים. במקום אחר, כאשר נפרד מלוט, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו מבטיח לו, ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ, גם זרעך ימנה. זאת אומרת, יש לנו ספירה לכוכבים, ומניין לעפר הארץ. מה השוני בשני יצורים כאלו? ברור שיש לנו בכוכבים המוציא במספר שמותם לכולם שם יקרא.
זאת אומרת, לכל כוכב יש שם. לכל כוכב, גם אם אנחנו לא יודעים את התפקיד שלו, אבל יש לו שם מסוים, ויש לו איזה תפקיד במכלול, וזה הספירה. בעוד שעפר הארץ, למנות את עפר הארץ, ודאי כל גרגיר, אין לו בכלל כל כך חשיבות, אם לא כלליות כל עפר הארץ, עם כל זה יש בו כמותיות מסוימת. ואם כן, אנחנו רואים פה, אגב, כשרוצים לדעת האם יש עשרה בבית הכנסת, אומרים, האם יש לנו מניין? למה מניין ולא ספירון או איזה ביטוי אלא שבוודאי עשרה מישראל, אנחנו לא בודקים מה התפקיד של זה או מה המקום האמיתי שלו. עשרה מישראל אפילו חס וחלילה, כולם עבריינים, רשעים, יש מניין. מניטו זכר צדיק לברכה אומר בבדיחה, אם יש בתוך ישיבה גבוהה, תשעה רבנים גדולים, לא יכולים לומר קדיש. אבל אם אנחנו בכלא תל מונד, ויש שם עשרה אסירים, יכולים לעמוד ולומר קדיש. אם כן, אני מסכם פה את המפקד, את הספירה ואת המניין. המפקד הוא מאוד מאוד ספירה ברמה עליונה, לבדוק באמת אם כל אחד עומד בתפקידו. אבל הספירה היא לדעת מקומו של כל דבר ודבר. בעוד שהמניין לא חשוב אם אנחנו יודעים בדיוק או לא, אבל הכמותיות היא הקובעת. אם כן, אחרי הרגע הקטן זה של עברית, אנחנו רוצים לבדוק בוודאי הביטוי ספירת העומר. אלה הם שתי מילים שלא לכאורה הולכים ביחד. מדוע? כי העומר הוא מידת נפח. כיוון שביום ראשון של חול המועד, היו מביאים במקדש עומר שעורים. מה זה עומר שעורים? כאשר היו קוצרים את השעורים בערב ראשון של חול המועד, היו קוצרים בערך 25 ליטר, שהם שלוש סעין של תבואה, של שעורים, טוחנים אותם, מנפים אותם ב-13 נפה, ויוצא משם עיסרון. עיסרון זאת אומרת עשירית מן הכל. אם זה 25 ליטר של שעורים, מקבלים 2.5 ליטר של כמח מנופה או סולת מנופה של השעורים. וזה אומר שהעומר שכתוב בתורה, והעומר עשירית האיפה הוא, האיפה היא מידת נפח, לא מידת משקל. אם כן, איך אפשר לספור נפח? היה צריך לומר על מדידת העומר. אבל כאן אנחנו אומרים על ספירת העומר. הספירה היא לחלקים ברורים, בעוד שעומר זה נפח, כלליות. נראה לי שחכמים כאן רוצים לרמוז לנו. אתם חייבים בספירת העומר גם למצוא את המקום של כל יום ויום, וגם לראות את המכלול כולו כאילו כנפח אחד, כיחידה אחת, ואנחנו לאט לאט נתקרב לחשיבות של השילוב של ספירת העומר. שוב אני חוזר, לספור, אני סופר חפצים, אנשים, יש לי כך וכך חפצים, בעוד שעומר מודדים. ועם כל זה, לשון חכמים היא לספור את העומר. כאן הייתי, לפני שניכנס ממש לגלגול של העומר בדורות, הרי התורה אומרת לנו, וספרתם לכם ממחורת השבת. ידועה הייתה מחלוקת בין הצדוקים לפרושים. מה הייתה המחלוקת? שהצדוקים אומרים ממחורת השבת, ממש שבת, שבת, מה שנקרא שבת בראשית, והכוונה היא, אם כמו בשנה זו
פסח חל ביום חמישי, הצדוקים היו מתחילים לספור ביום ראשון, אחרי שבת. בעוד שהפרושים אומרים להם, לא, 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 שבת כאן זה פסח. ולכן אם פסח הוא ביום חמישי, אנחנו מתחילים לספור ביום שישי. אם כן, חלקו הצדוקים והפרושים על זה, והיה סימפוזיון כמעט של 8 ימים, שבהם רבן יוחנן בן זכאי הוכיח להם שבאמת צריך להבין ששבת פה זה פסח. ויש כאן בעצם שתי שאלות יסודיות. אם יש מחלוקת, הרי לכל התורה כולה מלאה מחלוקת. כולה הגמרה מלאה מחלוקת. הפרשנים, האבן עזרא לא חושב כמו רש"י, ורש"י לא חושב כמו הרמב"ן. אם כן, מה יש? אם הצדוקים הבינו את זה, ואם הפרושים הבינו אחרת, לכל אחד לתת לו את חופש הדיבור, את חופש החשיבה. למה כל כך הקפידו הפרושים? אמת היא שאחת התשובות שהפרושים אומרים להם, ככה קיבלנו ממשה מסיני. או, בסדר, אבל אם קיבלנו את זה ממשה בסיני, מדוע מתעקשים הצדוקים לפרש את השבת שלהם בצורה של שבת בראשית? אולי כשאלה משנית, למה התורה הכריחה אותנו או כתבה את השבת ומסרה את הפירוש שזה יום טוב? הייתה אומרת לנו, ספרתם לכם ממחורת הפסח וממחורת המועד, ולמה הוסיפה לנו את הסתירה הזו, הנסתר הזה שבשבת, לכתוב לנו שבת ולהגיד לנו שזה יום מועד? המהר"ל מפראג מחדש כאן את המחלוקת, שהיא בעצם ברמה מאוד מאוד יסודית. לא לשכוח שהצדוקים היו ראשוני הנוצרים. ואם כן, הבינו חכמים את הכוונה של הצדוקים בפירוש שלהם את השבת, שהיא שבת בראשית. איך מסביר המהר"ל את זה? אם אנחנו מתחילים לספור ממחרת יום טוב עצמו, כפי שאנחנו נוהגים, אז שבועות נגרר אחרי פסח, אחרי יציאת מצרים, אחרי בחירת ישראל לעם. אבל אם אנחנו מתחילים לספור מיום ראשון, שהוא אחרי השבת, שהשבת היא סימן, אות לבורא עולם, ולכן שבועות שהוא מתן תורה, בא כמי שנתן אותו בורא עולם. אבל אם נלך לפי הפרושים, לפי הפירוש המסורתי, מתן תורה מגיע מפסח, ופסח הוא מי שנתן לנו את התורה, זה מי שגאל את ישראל. זאת אומרת, הפרושים אומרים שמתן תורה נגרר אחרי יציאת מצרים, והצדוקים אומרים שמתן תורה נגרר אחרי בריאת העולם. מה כאן המסקנה? שלפי הפרושים התורה ניתנה לישראל ולא לאף אחר, בעוד שהצדוקים אומרים התורה ניתנה מבורא עולם, ולכן כל מי שמצטרף לתורה הוא ישראל. זאת אומרת, ההבדל בין בחירת ישראל למין אוניברסליות שהצדוקים היו דוגלים בה. זאת אומרת, לפי הצדוקים, לפי הפירוש שלהם ממחרת השבת, הרי מי שברא את העולם, הוא נתן את התורה, כולנו ברואים של הבורא, כל מי שמקבל עליו את התורה הוא בן ישראל, ומכאן הם שללו ולקחו את כל סגולת ישראל שמגיעה מיציאת מצרים, ובוודאי זה כאן ערעור כל יסוד. לכן זה לא מחלוקת פרשנית, אלא מחלוקת עקרונית. מחלוקת שעלולה לפגוע ביסוד היסודות של יציאת מצרים,
שהיא הייתה, שהיה זה אירוע של ביאת ישראל לעולם, ולא רק אירוע של שחרור של איזה קבוצה של עבדים. אם כן, מבינים כאן למה הפרושים כל כך עמלו כדי להעמיד את המסורת, גם לפי הבנת הצדוקים. יש לקרוא את הסוגיה הזו בוודאי במסכת מנחות, כדי לראות את כל הוויכוח שהיה בין הצדוקים לפרושים. נלך כעת ונבדוק מה החיבור דרך ספירת העומר שנדרש בימים אלו. בעצם, דרך אותם 49 ימים, התורה רוצה לחבר לנו את פסח לשבועות, שהרי ביום ה-50 אנחנו נכנסים לחג השבועות. מהו חג השבועות כלפי התורה? זה יום הביקורים. משבועות, כל מי שיש לו פירות משבעת המינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל, לוקח את הסל שלו ועולה לירושלים, מגיע עד למקדש, נותן את התנה, את הסל של הביקורים האלו לכהן, אבל מתחייב בנוסף למקרא ביקורים. מה זה מקרא ביקורים? בפרשת כי תבוא, שמע, וענית ואמרת, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגורשם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב, ויראה אותנו המצרים ויעננו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע קולנו, ויוציאנו ממצרים, ויביאנו אל המקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. אם כן, מה המקרא ביקורים הזה? צריך באמת להדגיש את המיוחדות, שהרי הביקורים הם אחד המתנות שנותנים לכהן. נותנים לו גם תרומות, נותנים לו גם פדיון בחור, נותנים לו 24 מתנות, אבל אין לנו שום מתנה שיש בה מקרא. ורק המתנה של הביקורים בשבועות מחייבת בין ישראל למקרא ביקורים. אגב, בסוגריים פה, הפרשה הזו זה גוף ההגדה של פסח שלנו היום. אנחנו, חכמים, לקחו את מקרא ביקורים, את הפרשה הזו של שבועות, ובנו את כל ההגדה של פסח עליה. עד כמה הכוונה כאן של יציאת מצרים היא להגיע אל היעד, להגיע אל המטרה, להגיע אל המקום שבו עם ישראל ממלא את תפקידו המלא. ועל כן, לפי התורה, ספירת העומר, מטרתה היא לספור את כל התחנות, לספור את כל השלבים שלוקחים אותי מיציאת מצרים אל ארץ ישראל. הימים האלו הם לא רק ימים כמותיים, 1, 2, 3 וכולו, אלא הם ימים איכותיים, והם התחנות שאמורים אנחנו לעבור כדי להגיע עד ליעד. הייתי נותן איזה רמז מעניין, שבו מציאת מצרים עד למקדש השלישי יש לנו 49 תחנות של עם ישראל. כידוע, עם ישראל עבר 42 מסעות במדבר. הרי הם בפרשת מסעי בני ישראל, כידוע, יש 42 מסעות. ומשם, כשנכנסו לארץ, בואו נספור ביחד עד לימינו, המשכן היה בגלגל, אחר כך הלך לשילו, אחר כך הלך לנוב, אחר כך הלך לגבעון, עד כאן 4 תחנות, ויש לנו מקדש ראשון, מקדש שני ומקדש שלישי, 7 תחנות ו-42 מסעות, 49 תחנות אל המקדש. מעניין, נכון? זה, אני נותן לעיונכם את העובדה
עם ישראל עובר מיציאת מצרים עד לתקופתנו 49 תחנות, ואומר שזה סימן גדול שאנחנו בתחנה האחרונה, ולכן אמורים להיכנס אל תפקידנו במלוא גודלו, במלוא עוצמתו. ואם כן, יש לנו פה את הכוונה של תורה. התורה מבקשת מאיתנו לספור את הימים שמחברים אותנו מיציאת מצרים אל הגעתנו לארץ ישראל. לא רק להגיע למקום פיזית, בוודאי, אלא בפרט למלא את מלוא תפקידנו בתוך בסוף המסע הזה. אגב, מעניין שאותה ספירה ניתנת לבית דין בספירת השמיטות. כתוב לנו בפרשת בהר, וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, 49 שנה, כאילו שאנחנו לא יודעים לעשות כפל של שבע בשבע. כל הפירוטים האלו הם מאוד מאוד דורשים הבנה. אבל מול אותם 49 יום שכל יחיד ויחיד מישראל סופר מפסח לשבועות, כדי לחבר את היציאה ליעד, גם הסנהדרין סופרים את שנות השמיטה. זאת אומרת, מה שהוא שנה ברמת האומה, זה יום ברמת הפרט. ואגב, המעבר של 49 שנים שיש בהם שבע שמיטות, מביאים אותנו ליובל. והיובל הוא רמה עליונה של עם ישראל, שבה נאמר שהוקרתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל היא ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו. זאת אומרת, לא לשוב רק למשפחה הפיזית, אלא לשוב לאחוזה שעם ישראל מחזיק. מהי האחוזה שלו? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אפשר לומר שב-49 ימים אנחנו בונים את הגוי קדוש, בעוד שביובל אנחנו מגיעים לממלכת כהנים. אנחנו מצרפים אלינו, כל אומות העולם כולם, מצרפים אותם אלינו כדי להשיג את היעד האמיתי שלנו. הווה אומר שכלפי התורה, הספירת העומר היא לקחת אותנו מיציאת מצרים בארץ ישראל. אלא מה שקרה אחרי חורבן המקדש, אין לנו מקדש, ואין לנו ביקורים, ואין לנו מקרא ביקורים, ואז חכמים מיד טענו את שבועות במתן תורה. מיד היו צריכים לתת לו משקל גדול, כי סוף סוף כל מועד יש לו תוכן. אם זה פסח, הסיפור של יציאת מצרים, המצות, הסדר, אם זה סוכות, בניין סוכה, אם זה כיפור, תענית, אם זה ראש השנה, תקיעת השופר. אבל מה עם שבועות אחרי שחרב המקדש? מה יש לנו בתוכו? חכמים באו וטענו אותו במתן תורה. ואם כן, כעת אנחנו מפסח נוסעים אל שבועות לקבלת התורה. ואיפה אם כן 49 ימים? מה הם? כאן המהר"ל עוזר לנו, ואומר לנו בפרקי אבות, בפרק האחרון, שהוא פרק שישי, כתוב שמה שב-48 דברים התורה נקנית. 48 זה לא 49, חסר לנו אחד. אומר המהר"ל, האחד הזה הוא היום הראשון של ספירת העומר, שבו לא רק סופרים, אלא מביאים עומר שעורים למקדש. להביא עומר שעורים למקדש, זאת אומרת להוכיח שעם ישראל הוא בעל עצמאות כלכלית. יש לו את התבואה שלו, יש לו את הקצירה שלו, הוא יכול להביא מיבול הארץ, הוא יכול להביא
את המנחה של שעורים, זה בעצם הדגן הראשון שמופיע בתבואה, החיטים עוד לא צמחו כמו שצריך, מהם אגב אנחנו מביאים את שתי הלחם חמץ בשבועות, ולכן אומר המהר"ל, היום הראשון הוא עוד לא קיין שום מידה מאותם המידות שסופרים באותה משנה, בשמיעת האוזן, בעריכת שפתיים, בבינת הלב, באמה, ביראה, ובמיעוט סחורה, במיעוט דרך ארץ וכולו, יש שם 48 דברים. אומר המהר"ל, לפני 48 דברים חייבים לדאוג לעצמאות כלכלית, והסימן שלה זה הבאת מנחת העומר של בדין של הסנהדרין שמביאים ביום ראשון של חול המועד. ואם כן, יש כאן, הספירה הזו רוצה להביא אותנו מיציאת מצרים, להכין את עצמנו דרך עצמאות כלכלית ביום ראשון של חול המועד, ו-48 ימים התורה נקנית. אגב, הסבר למנהג של עם ישראל לקרוא את מסכת אבות בשבתות שבין פסח לשבועות. כל העדות, כולם קוראים את זה. מה מיוחד במסכת הזו, מסכת אבות? פשוט מאוד. בעוד שכל המסכתות עוסקות באיזה מצווה, אם זה מסכת שבת, ישמע את כל מה שקשור לשבת, אם זה מסכת פסחים, כן, כל מה שקשור לפסחים, לפסח ולקורבן פסח, ובעוד שבמסכת אבות אין לנו שום מצווה בכלל. כל כולה היא דברי מוסר וערכים שנדרשים מן כל אחד ואחד כדי להכין את דרך ארץ של תורה, שתאפשר לנו לקבל את התורה ביום החמישי. ויש כאן להדגיש בעניין הדרך ארץ הערה מאוד מאוד חשובה. וכאן מניטו זכר צדיק לברכה היה מבדיל בין דרך ארץ של בני נוח ודרך ארץ של תורה. דרך ארץ של בני נוח זה אותם שבע מצוות שקיבלו. המצוות של בני נוח הם לא מצוות עשה, Je vais le truc là. Mais comment ça se fait que je dois rechercher à chaque fois là? אם כן, שבע מצוות בני נוח הם מדרגה של דרך ארץ. זאת אומרת, של עולם מיושב, של עולם שאין בו איזה מין אנרכיה כזו, שלא מאפשרת אפילו לאדם לשבת בו. בעוד שאותם פרקי אבות מכינים אותנו באותה דרך ארץ שקדמה לתורה, בדרך ארץ של תורה. כי כשאנחנו קוראים אותם, בוודאי לא אומרים, לא הולכים לומר לשום בן נוח, עשה לך רב וקנה לך חבר. מה הוא צריך רב, מה הוא צריך חבר מבחינת התורה? ואם כן, יש להבדיל בין דרך ארץ של בני נוח, אותם שבע מצוות, לבין דרך ארץ של תורה, שאלה כל המידות שחכמים לימדו אותנו, פרטו לנו בתוך מסכת אבות. וזה כדי להיות מודעים מאוד מאוד, דרך ארץ קדמה לתורה, ורבי אלעזר בן עזריה בפרק שלישי במסכת אבות אומר, אם אין דרך ארץ, אין תורה, ואם אין תורה, אין דרך ארץ. עד כמה חייבים להצמיד את ערך הדרך ארץ כמעט באותה הרמה של תורה. אם לא מקדימים לכל מצווה ולכל פעילות של תורה את הדרך ארץ שלה, יכול להיות שאנחנו לא מנצלים או לא מקיימים את אותה מצווה במלואה כפי שהתורה הייתה רוצה מאיתנו. ולכן יש כאן את החידוש של חכמים
אחרי שחורבן, אחרי חורבן בית המקדש, בעצם הם מכתיבים לנו לקחת מפסח לשבועות מתן תורה, לנסוע בתוך כל יום את המידה שנדרשת כדי לקנות אותה ולהגיע למתן תורה. ועל ידי כך כל יום יש לו מידה. כאשר לפעמים סופרים, הכמות לא מגלה את האיכות. כשאני סופר 10 כסאות, כל הכסאות זהות. ולכן בספירת העומר לא. כי אם ימי העומר הם אותם מידות שאני קונה כדי לקבל את התורה בשבועות, הרי בוודאי שמיעת האוזן או מקרא או משנה או מודה על האמת, אהוב, כל מידה ומידה היא בפני עצמה, היא איכות. לכן כל יום הוא איכות בפני עצמו. ועל ידי כך אנחנו חוזרים להערה הראשונה של ספירת העומר, שספירה נכון היא פירוט של ימים, אבל העומר הוא נפח שבעצם גורם לכל הימים לבנות יחידה אחת, עד כדי כך שאחת המסקנות ההלכתיות היא שאדם ששכח לספור יום אחד לא יוכל לברך עוד, כי כיוון שהימים כולם הם יחידה אחת, אם איבד איזה יום אחד ולא ברך בו, הרי פגם, אם אפשר לומר, בתוך אותה מצווה במלואה. אגב, אפשר אולי עוד כאן הערה שתחזק את מה שאנחנו אומרים. הספירה שלנו היא לקראת הימים הנכנסים, אם אפשר לומר. למה לא תהיה ספירת מאחור? מה הכוונה של ספירה לאחור? להגיד, נשארו לנו עוד 49, נשארו לנו עוד 48, וככה יכול להיות גם ספירה מדויקת. אגב, יש לנו אותה מחלוקת בחנוכה, אם זכור לכם, בין בית שמי לבית הלל. הרי בית שמי אומרים, מדליק 8 והולך לאחד, ובית הלל אומרים, הולך מאחד לשמונה. והגמרא אומרת, מה יתעמה דה בית שמי? אומרת, כנגד ימים, כנגד ימים הנכנסים. אני כעת מול 8, 8 הולכים להיכנס, לכן אני מדליק 8. אבל בית הלל אומרים, כנגד ימים היוצאים. מה יוצא? יוצא יום ראשון, אני מדליק 1, יוצאים 2 ימים, מדליק 2. ואומר שהספירה עצמה כאן יכולה להיות בשני הכיוונים. וחכמים אומרים לספור, אם אפשר לומר, כנגד הימים הנכנסים, ולא כנגד הימים, שליחה היוצאים, ולא כנגד הימים הנכנסים. מה הטעם? למה לא לבחור? לספור כמה נשאר לי להגיע למתן תורה, ויכול להיות כאן טעם מאוד לחיוב, להגיד, אני כל כך מחכה, כמה זמן נשאר לי להגיע לאותו מתן תורה? אלא שכיוון שאני צריך לקנות מידות, אני צריך לספור את המידות שקניתי, לא את מה שלא קניתי, מה שלא קניתי לא בידי. ולכן הספירה היא ספירה מצטברת, לא ספירה עוברת עבר יום אחד, שניים, שלוש וכולו, אלא אני צובר כל הימים שבאים כדי לראות אם הנפח שאני מגיע אליו בסוף הוא הנפח המלא. זה נראה לי הטעם מדוע יש לספור לקראת התוספת ולא לקראת מה שנותר לי כדי שנוכל לבדוק שבאמת קנינו את המידות בכל יום ויום. כאן לראות את חשיבות עולם הדרך ארץ. כיוון שכידוע היום, וכבר לפני כמעט אותם 2000 שנה, שבתקופה זו מתו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. והפכו הימים האלו לימים קצת של
אבל עד ללג בעומר, ויש אלה לפי מנהגי העדות, יש שמתחילים בראש חודש אייר, מסיימים בשבועות, אבל ראשי חודשים לא, המנהגים שונים. אבל יש כלל פה שרוצים לסמן את אותה מגפה שהגיעה בתקופת רבי עקיבא. החכמים אמרו, למה? מה קרה? הגמרא אומרת, לפי שלא נהגו כבוד זה בזה. נכון? לא עזרו ולא למדו עם חבריהם, ולא כל ביטוי שהיה יכול להיות בעינינו באמת חמור, אלא לא נהגו כבוד זה בזה. מה זה לנהוג כבוד זה בזה? זה נראה לי דרך ארץ. זה היחס המינימלי שאני מחויב כדי להתחיל קשר תקין בין אדם לחברו. והוא לכבד אותו. לכבד אותו זה לא לקום בפניו או לחבק אותו, אלא להעריך את השוני שלו, לקבל את הדעות שלו, להיות קשוב לצרכים החומריים שלו. זה חסיד אמר שהערכים המוסריים שלי הם הצרכים החומריים של חברי. ואם כן, מתו בתקופה זו. מה קרה בדיוק? האם קמו בבוקר ראשון של חול המועד והתחילו לזלזל בכבודו של אותו חבר? לא סביר, לא יכול להיות. אלא בוודאי, ככה את ההנהגה שלהם, אבל היות והתקופה הזו היא תקופה של דרך ארץ שקדמה לתורה, יש כאן הקפדה על ההתנהגות הזו, עד כדי כך שההקפדה הזו גרמה לאיזה מגפה שהביאה למותם של 24,000 תלמידים. מכאן, אגב, הגמרא אומרת, יצא רבי עקיבא ודרש ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. לא רק כלל גדול, מבחינה שהוא הכי גדול, אבל כפי ששמעתי פירוש ממניטו זכר צדיק לברכה, זה כלל של אדם גדול בתורה. לא הכלל הוא שגדול, אלא הגדול הוא בתורה. זאת אומרת, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל. של מי? של גדול בתורה. ועל ידי כך, חייבים אולי כאן להבין, עד כמה התקופה הזו היותה תקופה של דרך ארץ, צריכים להקפיד הרבה יותר על כל אותם מידות שהתורה נקנית בהם. תקראו אותם, אתם תראו שלא מוזכר בכלל שמה, לדעתי, בקיום מצוות. לא כתוב. כתוב אהוב, אוהב את הבריות, אוהב את המקום, מכבד, נכון? עושה בעול עם חברו, ביטויים שאין בהם שום קיום מצווה. עקרונית. אם כן, יוצא מכאן שהתקופה הזו, אפשר לקרוא לה תקופה של דרך ארץ של תורה. וההקפדה בתקופה הזו אולי נראה לי היא שגרמה שבאותה תקופה של רבי עקיבא, שבה עוד לפני העומר לא היו נוהגים להיות בכבוד כלפי חבריהם, הקפדה באותה תקופה של דרך ארץ של תורה, נראה לי שהביאה לידי אותה מגפה. אם כן, עד כאן ראינו, כדי לסכם, עוד לפני הגלות, לפני חורבן המקדש, תקופת העומר מחברת את יציאת מצרים לביאת ישראל, לארץ ישראל, ליעד ה... יציאה עצמה, היציאה היא לא איזה יעד בפני עצמו, אלא תחילת דרך שמחייב אותנו להגיע לארץ ישראל. מחורבן המקדש, שכבר אי אפשר להביא ביקורים, אי אפשר לקיים את המצווה הזו שבה כל בן ישראל מצהיר
אומר בפה מלא מה הייתה תכלית יציאת מצרים, חכמים טענו את השבועות ביום מתן תורה. אגב, דקדוק, אם יהיה לנו זמן, נבדוק ונראה שבשישה בסיוון לכל הדעות לא ניתן התורה בשישה בסיוון, באותו דור, בדור המדבר, בוודאי. אבל זה לא להקפיד בזה, חכמים יכולים אפילו ביום אחד יותר או פחות, להגיד שזה בתקופה עצמה של מתן תורה, ולכן הלבישו על שבועות את יום מתן תורה, וגרמו לתקופה מפסח לשבועות, להיות הכנה לקבלת תורה. מהי הכנה? דרך ארץ של תורה, שמחייבת לימוד של פרקי אבות לעומק, וכאן אני מציע לכל מי שיכול ללמוד את פרקי אבות לפי פירוש המהר"ל מפראג, שנדמה לי הכניס לתוכו את כל מה שהיה לו כבסיס להבנת התורה עצמה. ויוצא מכאן שזה הגלגול השני של שבוע. נעבור כעת ברשותכם להערה האחרונה של הגלגול השלישי, והוא בכל הסידורים כידוע, יש לכם לכל יום חסד שבחסד, גבורה שבחסד, תפארת שבחסד, וכולו אותם שבע ספירות תחתונות, מחסד עד מלכות, של כל שבוע, מוסיפים בכל יום את השנייה מכל האחרות. מה טעם המקובלים בזה? צריך כאן שוב לראות את כוונתם, אותה הכוונה שהייתה לנו של תורה או של חכמים כפי שראינו. הרי הספירות כל אחד סותרת, אם אפשר לומר אחרת. חסד זה לא גבורה. נצח זה לא הוד. כיוון שההוד זה היופי, היופי הזמני. הנצח הוא מעל הזמן. וכן, תפארת היא בין יסוד, היא בין חסד לגבורה, או יסוד הוא בין, בין נצח והוד. מלכות היא לבד. כך שהספירות הן עקרונית, כאילו כל אחת לעצמה. כאשר המקובלים אומרים לנו שיום ראשון, חסד שבחסד, והשני גבורה שבחסד, והשלישי תפארת שבחסד, וכן הלאה, הם מזמינים אותנו ליצור את איחוד הספירות, את איחוד המידות. להגיד, צריכים להבין מה זה גבורה שבחסד, מה זה חסד שבגבורה, וכן הנצח שבחסד או ההוד שבחסד. אם כן, המקובלים טענו כל יום בספירה מיוחדת וגרמו להיות היום איכותי ולא רק כמותי, מבחינת אחד, שניים לעומר, שלוש לעומר וכולו, ארבע לעומר, שנראה לנו שזו ספירה של כמות מסוימת, אלא בזה שכל יום מסומן על ידי שילוב של ספירה מן השבע ספירות לספירה יסודית, הרי מזמינים אותנו המקובלים כדי שנבדוק עד כמה אני יכול לחבר את המלכות שבחסד. אגב, כידוע, יום ירושלים, יום הכיבוש של ירושלים, שהיה בכ"ח באייר, מה זה בתוך ספירת העומר? זה היה חסד שבמלכות. מגיעים לשבוע האחרון, שבוע האחרון ספירת המלכות, והראשון שלו חסד שבמלכות, גבורה שבמלכות, תפארת שבמלכות וכולו. זאת אומרת שהיום של ירושלים הוא חסד שבמלכות.
זאת אומרת, ירושלים היותה מלכות ישראל, היא מקום מושב מלכי יהודה, והקדוש ברוך הוא נתן לנו אותה בחסד, פשוט מאוד. חסד שבמלכות. באותה מידה אפשר ללמוד לעומק את יום העצמאות, עצמו אגב, שהספירה שלו מתאימה בדיוק לעצמאות ישראל. יהיה כאן, אין לנו זמן, הייתי רוצה לתת קצת למי שירצה לשאול, אבל צריכים כאן להבין שכל יום מותאם לאיחוד הספירות, לאיחוד המידות. זה מה שהתורה, מה שהחכמים, מה שהמקובלים דורשים מאיתנו, להיות מאחדים את המידות הסותרות. אני תמיד מזכיר את אותה הברכה ב-18, שהעזרה ובדינו התקינו לנו, והשיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. מהו הסיום? ברוך אתה השם, מלך אוהב, צדקה ומשפט. תעיינו בביטויים, צדקה ומשפט. הרי צדקה, זה ודאי לא משפט. אני מתוך נדיבות, מתוך שאני רוצה לעזור ליהודי הזה, הוא עני, מי יודע אם הוא זכאי, אם הוא חייב, תן לו צדקה. משפט, יקוב הדין את ההר. זה המשפט, ככה צריך לנהוג. ואנחנו מברכים, מלך אוהב צדקה ומשפט. אותו ביטוי נאמר על אברהם אבינו, כאשר הקדוש ברוך הוא הלך להפוך את סדום ועמורה, מה הוא אומר? המחסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול, כן? וכי ידעתיו אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, לעשות צדקה ומשפט. זאת אומרת, כבר אברהם אבינו מודע לאיחוד המידות, כביכול הקדוש ברוך הוא יודע את זה, שהוא הולך למסור את זה לצאצאים שלו. ונאמר אותו ביטוי על דוד המלך, שהוא היה עושה משפט וצדקה בישראל. יוצא אם כן, שהעומר מצד המקובלים הוא גם זמן איחוד המידות. ובוודאי מלאכה לא קלה בכלל, אבל כשמודעים לה, בוודאי שזה מנווט, שזה מדריך את כל העשייה של האדם. אדם שבא להחמיר, הוא צריך לדעת האם הוא לא מקל במקום אחר. אם הוא בא להקל, האם הוא לא מחמיר במקום אחר. איך לשלב גם כולה וגם חומרה, איך לשלב את המידות, זה באמת עבודת השם מאוד מאוד קשה. כי לקיים פרט מסוים, זה הדבר הכי קל שיכול להיות. אמרתי תמיד כביטוי, להיות קיצוני, זה הדבר הכי קל. כי אתה בקצה, והקצה ברור, בעוד של להיות באמצע, זה להיות בשיווי משקל, זאת אומרת, איך לאחד את הקצוות. ובוודאי כאן, העבודה הרבה יותר קשה, מאשר להיות או בין המחמירים, או בין המקילים. אם כן, לגבי המקובלים, יש כאן חיוב של איחוד המידות. מניטו זכר צדיק וברכה היה אומר, שהאבות, כל אחד, עסק במידה מאוד יסודית. אומרים, אברהם זה חסד, ויצחק זה גבורה, ויעקב זה תפארת, נכון? ומשה רבנו נצח, ואהרון הוד, ויוסף יסוד, ודוד מלכות. אם כן, אומר, מה נשאר לכל הדורות? מה נשאר לבנים? אם האבות עסקו בזה, הבנים כעת באים לאחד. היה צריך דבר ראשון להכין כל מידה בתהרתה, בהגדרתה, במלואה ממש, והבנים, זאת אומרת, כל הדורות הבאים יבואו לאחד את כל את המידות האלו, כשהאבות שלהם בנו אותם כפי שנעשו בחיים שלהם
בהיסטוריה שלהם. אגב, אולי כאן להוסיף פירוש של הביטוי, והמלך דוד זקן בא בימים, שאותו ביטוי נאמר על אברהם אבינו, ואברהם זקן בא בימים. ועוד שלגבי אברהם, דוד המלך נאמר, והמלך דוד זקן, לא כתוב ודוד זקן בא בימים, כמו שכתוב ואברהם זקן בא בימים. הרי ידענו שדוד הוא מלך, אלא מלך זה המידה האחרונה, ספירת המלכות. זקן, מה זה זקן? לא זקן עם זקן ומסכן תשוש עם משענת, אלא זקן, חכם אומרים, זה קנה חוכמה. זאת אומרת שהמילה זקן מתארת את מידת, את ספירת החוכמה. ואם כן נקרא כעת את הפסוק. והמלך דוד זקן, זאת אומרת, דוד המלך העלה את מידת המלכות למידת החוכמה. ויש כאן בוודאי ללמוד את היחס בין שני המידות האלו, כך שבאמת עם דוד המלך אנחנו יכולים להגיד, מצפים למשיח בן דוד. זאת אומרת, דוד סיים, והמשיח אמור לבוא כדי להגיד לנו איך אנחנו מאחדים את כל המידות. אבל חובה על כל אחד ואחד להיות משתדל איך לחבר כל מידה עם השנייה, לפי יכולתו, לפי הבנתו, אבל זה דרוש מכל אחד ואחד. טוב, יש לנו עוד 5 דקות, אם יש איזה הערות, שאלות, אהרון, אני נותן לך את רשות הדיבור. יש לי שאלה. כן, שומע. כן, הרב הסביר מה היסוד של הפלוקת בין הצדוקים והפושים. אבל כן. למה, אני לא הבנתי, למה התורה דווקא השתמשה בביטוי ממחות השבת ולא ממחות הפסח? תודה רבה, תודה פשוט, כיוון שרציתי להגיע עכשיו, נפרש את זה מהר. בעצם שבת זה שבת בראשית, זה נכון, זה בריאה. מה התורה רוצה לומר לנו? תדע לך שיציאת מצרים היא בדרגה יותר עליונה מן השבת. לכן קראה ליציאת מצרים, לפסח קראה לו שבת. זאת אומרת, אם הייתה אומרת, וסרתם לכם מחורת הפסח, טוב, פסח ערך לעצמו. יציאת מצרים, יציאה מן השעבוד, לטעון אותו בכל... מהו לגבי בריאת העולם? שבריאת העולם סימנה הוא שבת. והתורה ואומרת לנו, דע לך, יציאת מצרים תיקרא גם שבת, היא לא רק מועד, חג המצות, פסח, לא, היא במעלה של שבת, זאת אומרת, היא המקום שבו השבת לא מקבל את מלוא משמעותו. מדוע? כי בשבת הקדוש ברוך הוא שבת ברא אלוהים לעשות, נתן לאדם לעשות, והוא מחכה לאדם שיעשה. מה קרה? שום אדם לא רוצה לעשות. אדם חוטא, קין חוטא, אנוש חוטא, דור המבול חוטא, הפלגה חוטא, מצרים חוטאים, סדום ועמורה חוטאים. אז מי רוצה לקבל את הפרויקט הזה? מי רוצה לקבל את התכנון הזה? ביציאת מצרים, מה קורה? עם ישראל אומר, אני מקבל את המנדט הזה שהקדוש ברוך הוא קבע בשבת שלו. זאת אומרת שיציאת מצרים היא מעל השבת. ורצה התורה לרמוז לנו את זה, כשאמרה לנו ממחורת השבת. נסיים בזה, שכשהקדוש ברוך הוא בא בעשרת הדיברות, מה הוא אומר? אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אבל הוא גם ברא את השמיים ואת הארץ. למה הוא לא מזכיר שמיים וארץ? נראה לי להגיד לי שאני מציג את עצמי במקסימום. תעודת הזהות שלי היא, לא בראתי שמיים וארץ, אלא הוצאתיך מארץ מצרים. והקדוש ברוך הוא כביכול, הוא רוצה לזהות ולהזדהות במקסימום שלו, לא בפחות מזה. ואם כן, מבינים כאן, מדוע התורה אומרת ממחורת השבת, להגיד לנו, דעו לכם, יציאת מצרים היא
הצלחת הפרויקט שהתחיל בשבת. בשבת היה עוד עומד, שמע, לא יודעים מי יצליח אותו, אם עם ישראל מצליח אותו, אז הוא גם שבת, בדיוק. תודה רבה לכם. אהרון? אם יש עוד שאלות, אתם מוזמנים לשאול. אפשר ל... לא שומע אותך. לא שומע את השאלה. אפשר לשאול? אני עוד לא שומע, יהודה. כן. שיש 49, זה כ-49 מדרגות תומעות במצרים. גם כן. קבועות, 49, כל יום מתהרים את ה... את ה... את ה... נכון, נכון. אה, כן. יוצאים, כן, מאותם ממתת שערי תומעה, מתהרים. אבל איך לצאת? על ידי שקונים מדרגות. כן, לא סתם מדרגות. יוצאים. צריכים כן. לצאת על ידי אותם 49 דברים שבמשנה, שהזכרנו כן. שמה. חזק ואמץ, חזק, ברוך תהיה. תודה רבה, הרב. כולכם ברוכים, אמן, כן, יהי רצון, מועדים לשמחה, יהי רצון, מועד טוב ומורך לכולם, שנזכה לצאת מה... יש עוד שאלה, הרב. מה? יש עוד שאלה. אז אמרת ש... יש עוד שאלה, אני שומע, אני איתכם. קטנה. אז אמרת שיש את ה-49 תחנות האלה, עם נו ועם שילו וכל זה, וה-49 זה בית המקדש השלישי. כן. אבל רק מתן תורה זה ביום ה-50, לא? לא, דרגת ה-50 זה דרגת ההצלחה. כאשר גומרים מסעות, עכשיו, הכללת המסעות זה ה-50, ותמיד דרגת ה-50 לא סופרים אותה, כי היא בעצם דרגה מעל הספירה עצמה. הספירה עודה סופרת את הפרטים, אבל כשמגיעים ל-50, אין לנו כבר פרטים. הכל נכלל בתוך יום ה-50. זו שאלה מאוד חשובה שצריכים לראות במספרים אחרים. איזה רשם בהזדמנות אחרת תעלי אותה, ואני אתייחס אליה. לא רק ב-50, יש גם ב-20, ב-30, ב-40. יש לנו כמה סימנים לזה, שהספירה של העשירי הוא מעל הסכומים, כמו במניין. המניין הוא לא 9 ועוד 1, אלא זה 10. צריכים להבין את ההתגלות שבתוספת של האחד, שנותנת לנו איזה מעמד חדש שלא היה עד כאן. מה עם יום העצמאות? תודה רבה. לא שומע. יום העצמאות, איזה ספירה זה? וואו, זה ספירה, תעיינו שמה ותלמדו כל ספירה באיזה רשם, אני לא כבר שעה 10, לא רוצה לגזול מהרב נישא את הלימוד שלו. הרב עוד לא פה, אני חושב. מה? אפשר, הרב עוד לא נכנס, יש לך עוד 2 דקות. כן. זה בעצם, איך אומר, לסוד שבתפארת. חייבים כעת לקחת את התפארת, שהוא יעקב אבינו את היסוד, שהוא של יוסף, ולבדוק את החיבור של משיח בן יוסף וכולו, כך שלימוד מאוד מאוד לא פשוט בזה, אבל סימן ברור. אגב, הגאון מבילנה, כבר בכתבים שלו, הוא הצביע על הספירות האלו, ואמר, הם עוד עתידים להתגלות. הוא ביקש מן התלמידים שלו, אם נראה לי, אם אני זוכר, שלא יאמרו תחנון בימים אלה, כבר עוד לפני שהגיעו לעולם. ואומר שימים אלה היו מיוחדים, והקדוש ברוך הוא כעת, מה הוא עושה? אצרף אותם אל תוך הימים האלו, מעניין שיום העצמאות קרוב יותר לפסח, ויום הירושלים קרוב יותר לשבועות. הווה אומר שיום העצמאות הוא כידוע בסימנים שנותנים באטבש גר דק הצבף, שראשון של פסח זה 9 באב תף, שני של פסח זה שבועות שין, ונשאר האחרון שהוא זעין ועין, שביעי של פסח לא מצאו לו, אבל מה זה עין? זה עצמאות, ובאמת יום העצמאות הוא מתאים ביום השבוע, מתאים בדיוק לשביעי של פסח. ואומר שיום העצמאות קשור לפסח, ברוך השם, כמו שישראל קנו את העצמאות ויצאו לדרך, באותה מידה יום ירושלים
קרוב לשבועות שבו אני נכנס לארץ ישראל. אני מקבל את המלכות שלי. זה הכוונה, אם כן, אפילו שהימים האלו מיוחדים ונותנים לתקופת העומר, לוקחים ממנה את כל המשקל של האבל, ונותנים שוב את אותם ימים של עומר שהיו בזמן התורה, שבוודאי היו ימים של שמחה עצומה, לקצור את כל השדות, להוציא את הפירות, ואחר כך להעלות אותם אל המקדש. זה ימים של שמחה, וברוך השם בדורנו, זכינו שיחזרו אלינו בשמחה, לפחות של יום העצמאות, של יום ירושלים, של ל"ג בעומר, ויהי רצון שימלא את כולם בשמחה, אמן כן יהי רצון. תודה רבה.